חודש ציינו את 7 באוקטובר, ובאופן מצייר התנועה למאבק באנטישמיות מציינת נתון חריג לפיו מדובר בשבוע האנטישמי ביותר בעולם בחמש השנים האחרונות. אנחנו נאמר בוקר טוב ליגאל ניסל, סמנכ"ל התנועה למאבק באנטישמיות. שלום לך אדוני. אתה נראה לי איש כל כך נחמד, הלוואי שלא היית צריך את התפקיד הזה ולא הייתה אנטישמיות והיינו מדברים פה על דברים אחרים. אבל במדינת ישראל אנחנו חיים, וגם בתוך עולם שפשוט לא יכול לסבול אותנו. איך אתה מסביר את הנתונים הקופצים האלה דווקא השבוע? בגלל הקרבה לשבעה באוקטובר? תראי, קודם כל, אנחנו, לצערנו, אנחנו מדמים את זה למנהרות של החיזבאללה וחמאס שעושים. המנהרות שאנחנו מוצאים היום, זה לא, הם לא נחפרו היום, נחפרו לפני הרבה מאוד זמן, וככה גם האנטישמיות. כל התאים האלה שאנחנו רואים היום המקרים הרבים שאנחנו רואים, אנחנו ניתרנו 324 מקרים שדווחו במשטרה, ברשויות, רק בשבוע הזה. כלומר, לפני שבועיים, זה היה שבוע עם השיא הכי גדול אי פעם ממה שאנחנו יודעים, ומחציתם מארצות הברית. וכמעט כולם, אם לא, אני חושב משהו כמו 75% מאוניברסיטאות. האוניברסיטאות זה ממש הבסיס של הכל. איך נלחמים בזה? אפשר להילחם? אפשר להילחם. קודם כל אנחנו אומרים לכולם לא להיות בשקט. אנחנו עשינו סקר לא מזמן, שממש עכשיו, בו ראינו שיותר מ3.5 מיליון יהודים אמריקאים, באיזשהו מצב מהשביעי באוקטובר שנה שעברה עד היום, חוו אירוע אנטישמי, ו-61% מהם, מה3.5 מיליון, מפחדים ללכת כיהודים, ללכת לעבודה, לאוניברסיטאות. אנחנו אומרים, קודם כל, צריך בתנועה למאבק לאנטישמיות שאנחנו פועלים, אנחנו תנועה גלובלית, יש לנו שותפים מכל העולם, יותר מ-850 שותפים, ארגונים, לא יהודים ולא יהודים, גם מוסלמים. אנחנו חייבים שהם יחבקו אותנו בחזרה. זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו חייבים ללכת מול מקבלי ההחלטות. אנחנו פועלים מול ראשי ערים, מול מושלים, מול מחוקקים. מרגיש שיש אוזן קשבת? יש אוזן קשבת. אנחנו גם פועלים מול המרצים, הפרופסורים שמעוררים את ה... ומרגיש ששם יש אוזן קשבת? יש אוזן קשבת. מישהו שאל אותי לאחרונה אם אנחנו עושים עבודה טובה. אני לא יכול להגיד שאנחנו עושים עבודה טובה, כי אם היינו עושים עבודה טובה, כולנו, לא רק אנחנו, כל הארגונים, היינו רואים לא הגברה, אלא באמת מקרים בודדים. כן, שהיו מחבקים יהודים ולא יורקים עלינו. אבל יש לנו מקרי הצלחה. ואנחנו רואים את זה, אנחנו רואים את זה באוניברסיטאות שאנחנו פועלים מולם. ואני חייב רק להגיד משהו אחד, וזה אולי מסר לכולם, לא רק, כמובן אנחנו תנועה גלובלית, אנחנו מדברים יותר על בעולם, אבל המטרה היא שאנשים בודדים, לא רק ארגונים, אנשים עצמאים לא יהיו בשקט. הם חייבים לפעול. ולאו דווקא ברשתות חברתיות להגיב בתגובות, אלא רואים מרצה, רואים חבר דירקטוריון, רואים ראש ממשלה או ראש עיר שפועל נגד יהודים, וכמובן בהסתרה של אנטי-ציונות, כמובן שאנחנו יודעים שאין הבדל בין אנטי-ציונות. כן, זה המכובס עכשיו. זה ברור. כן. זה אמרנו גם הרבה לפני. נשמע יותר חתיכי להגיד אנטי-ישראלי. ברור. אבל המטרה היא בסופו של דבר, היא לשלוח להם מכתבים, לא לוותר, כי אנחנו רואים שיש מעטים מהמקרים שינוי ושינוי לטוב. יגאל, במהלך משחק השבוע, בשבוע שעבר, אוהדי סלטיקס ריססו כתובות נאצה נגד החטוף הרש גולדברג פולין, זיכרונו לברכה, שנרצח במנהרות החמאס. מעשה מבחיל ומזעזע. יגאל, רצית להגיב? כן, רציתי רק להגיד שלמשל זאת דוגמה, אני רוצה להגיד את הדוגמה ההפוכה. דורטמונד כקבוצת כדורגל, יש לנו שיתוף פעולה מלא איתה. עשינו כנס ראשי ערים בדורטמונד, והיה שם את הנשיא של דורטמונד שהגיע ודיבר על הגזענות והחשיבות של למגר את התופעה האנטישמית. אנחנו יודעים עוד קבוצות מעובר דברמן ועוד קבוצות שיש באירופה, שלא מספיק לצערנו, אבל שמאמצות את הנקודה הזאת של בעצם למגר את הנושא האנטישמיות. יגאל,
יגאל. אני רק לציין נקודה לגבי הבחירות בארצות הברית, שיהיו ממש עוד מעט. בסקר שעשינו, ראינו שיש שינוי. שינוי של דמוקרטים, ששינו בגלל המצב האנטישמיות, שינו את ההצבעה שלהם לרפובליקנים. יש יותר מ-17% שראינו שבאמת משנים את דעתם. ואנחנו רואים באמת את השינוי הזה שקורה במיוחד בארצות הברית, עם הקהילה הגדולה ביותר מחוץ לישראל. תודה רבה, יגאל.